קורה חברים? היום בא לי לעשות לכם ציור חדר קטן, סתם כי בא לי, משהו. לפני שמתחילים בסרטון, תרשמו כמינוי, ואולי ננסה להגיע ל9,000 לייקים, סבבה, נכון? ותפעילו את הפעמון, זה משהו שחשוב. שלא תפספסו סרטונים חדשים. בואו נתחיל. זה המיטה שלי. איזה נוחי. זה שסתי. בואו נעבור למיטה של אחותי. זאת היא. עכשיו זה שולחן שלי. שולחן די מבוגן. זה הארון שלי. טוב. והנה התיקים, זה שלי וזה של אחותי. בואו אני אראה לכם את מלא שמאלה, מה קורה? מצלמה. אוקיי. בא לי להראות לכם את האיפור שלי, אם לא ראיתם, כמובן. עדיף אני אקדים. רגע, אני מנסה להקדים. סליחה חבר'ה, שזה באמצע סרטון ככה. אני מנסה להגדיל, תכף אני אחזור. אוקיי, נכון שאתם רואים אותי עכשיו טוב? ואת תחפשת האיפור. אני אראה לכם את הצדדים. זה הקדמי. זה הימני, לא השמאלי. זה האחורי, זה הימני. בואו נפתח. רגע, בא לי להראות לכם משהו קטן, לא על ההתחלה את האיפור. לא רואים את המראה, נכון? לא משנה רגע. אני יודעת שאתם מכירים את זה, שאפשר לפתוח כך. אומייגאש, אני לא יודעת איך לקנות לי את זה. אני מראה לכם את כל המברשות. רגע, זה לא הכל. יש הרבה. עם מלא. היו הורגים אותי. זה גם של אמילי. וואי, אני אראה לכם אחד אחד. ראשון. שני. הכי גדול. שלישי. רביעי. חמישי. שלא יודעים. חמישי. שישי. שבעי. שמוני. תשעי. עשירי. 11. ו12. אוקיי. עכשיו בואו נעבור למשהו הבא. עכשיו את זה, אם אתם מכירים את זה, חיים ששמים ככה. אני לא מעדיפה לשים עכשיו, כי לא בא לי. אוקיי. רואים? בואו נעבור לסלייד.
הצלליות, זה הצלליות שלי, זה של אחותי. מה יותר יפה, שלי או של אחותי? זה שלי, זה של אחותי. אני אומרת שלי. זהב. וואי. יש לי הרבה דברים. אחד כזה, האם אתם מכירים את החברה? החברה עברה עליי. יש כמה חדשים שבא לי להראות לכם. רק הם חדשים. וואי. יפה. נכון? זה כל האיפור שלנו אבל. ואלה. מראות, יש עוד מראות. אחד של אחותי. ואחד שלי, של חתול. ואחרון לרגליים, לג. שלא נצא ככה אז יודעים. אני מקווה שאנחנו לראות את זה. תבקשו בתגובות רק אם בא לכם איזה עוד סרטונים אתם רוצים בפעם הראשונה שאני אעשה. או שלא בפעם הראשונה, עשיתי של רובלוקס. האם נהייתם בשביל רובלוקס? נראה שכן. ראיתי לא כזה הרבה ראו של רובלוקס. למה? אני מקווה שתראו את זה. אם כן, אז תכתבו לי בתגובות לייק. סתם בא לי. למה אתם לא מקשיבים לי? למה אתם לא רוצים לרשם לערוץ שלי ושל מיכל מצוף כן? רק אם אתם מכירים את מיכל מצוף. למה שהיא אומרת, תרשמו לערוץ, אתם אומרים כן ולי לא. משהו מוזר. אבל בבקשה בא לי שתרשמו לערוץ. כבר ראיתי שיש לי 12, כבר לא זה. תודה לכם. בא לי להגיע ל-20 מיליונים. קרובים. מיני קרובים. אולי נעבור לדבר הבא. בואו נעבור לדבר הבא. זה השגתי מבית הספר צו יצר. וכל זה מל"ג בעומר. זה מל"ג בעומר, אני לא יודעת. יש לי כבר מיליונים כאלה. מיליונים פשוט. מיליונים, אותו הדבר כל פעם, יאללה. מה זה? כמה? אתם משוגעים? הם לא רציניים, כמה יש כאלה? אולי נסתדר אותם קצת. או שלא, אולי נעשה סרטון עוד מעט. או מה עוד מעט? לא. אחרי הסרטון הזה אני מעלה, מסדרים את החדר. אתם תראו כמה מסודקן. אני אבלגן אותו. את הדברים של אחותי אני לא כזה אבלגן. זה ככה. אני חושבת שסיימנו פה סרטון ונעבור לסרטון הבא. מסדרים חדר. קודם אני צריכה לבלגן את החדר שלו חוץ מהדברים של אחותי אמרתי, נכון? מקווה שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ, לשים 900 לייק.
לא, 9,000 לייקים. 9,000 לייקים בסך הכל. תפעילו את הפעמון. ביי.